אני צריכה לדבר עם שכן על משהו חשוב. איתנו? לדבר? כן, שבו. עוד חצי שעה יגיע ון לאסוף אותי לצילומים של קולטי. מה שאומר, אתן מחזיקות חזק? אוקיי. שאני לא אהיה בבית ספר יומיים. לא! מה שהיא אמרה. אתן בסדר? אתן רוצות לשתות משהו? כן, אנחנו קצת חלשות. אני ממש אשמח לגזוז פתוח, לא מנוער, בטמפרטורת החדר. גו. אבל אין לי סדר בלעדייך יומיים, מה נעשה? אל תדאגו, חשבתי עליכם. תעמדו שם. אני מסמנת לכן איפה השארתי אתכן, חכו לי כאן ואני אבוא לקחת אתכן עוד יומיים. את כזאת מדהימה, היא חשבת על רון כל כך גאוני. אבל אל תצאו מהקווים, כן? חבל, שלא תאבדו.